לאחר רכישת התוכנה, תוכלו בקלות ובמהירות להתקין אותה. היכנסו לתיבת המייל והמתינו למייל המבשר על רכישתכם ומודה לכם עליה. באותו המייל יופיע קישור להורדת התוכנה. הקישו עליו. דף זה מציג את ההורדות הזמינות של הגרסאות השונות אשר בתמיכה של SketchUp. SketchUp תמיד מציגה את הגרסה הנוכחית ושתיים אחורה. למעשה, תמיד נכון לבחור את הגרסה העדכנית ביותר. הסיבה לא לעשות כך היא רק במקרים של מחשב שלא עומד בדרישות החומרה, או כאשר עובדים עם תוסף שלא נתמך בגרסה הנוכחית. קיימים שני סוגים של קבצי התקנה. אחד, המותאם למחשבי PC עם מערכת הפעלה של Windows, ושני למחשבי אפל המותאם למערכת הפעלה של Mac. בחרו את המתאים עבורכם. הקישו קליק על קובץ ההתקנה, וזה יוצג בתיקיית ההורדות במחשב. לכשההורדה הסתיימה, הקישו קליק והפעילו אותה. חלון המבקש את אישורכם להפעיל את התוכנה יוצג. הקישו כן ומסך ההפעלה יחל. הדבר הראשון לבחור יהיה את שפת השימוש בסקטשאפ. שימו לב כי מעבר לאנגלית ישנן עוד שפות שניתן להשתמש בסקטשאפ. לצערנו, עברית עוד לא אחת מהן, ולכן נבחר להמשיך לאנגלית. נקיש על Next. בשלב זה יהיה עליכם להקיש על Install. SketchUp תתקין את התוכנה בנתיב המיועד לה. SketchUp תציג את נתיב ההתקנה הקבוע שלה בכונן C. SketchUp מתקינה את עצמה בצורה אוטומטית ומהירה. עם סיומה של ההתקנה יוצג הלחצן Finish. הקישו עליו. שימו לב כי 3 אייקונים הקשורים לתוכנה מוצגים על שולחן העבודה. הקישו על האייקון של SketchUp 2024. חלון המבשר על כניסה לתוכנה יוצג. הקישו על כפתור Sign In ותועברו אל דף ההזדהות של טרימבל. בדף זה תוכלו להירשם דרך חשבון טרימבל. במידה ואין לכם, תוכלו ליצור כזה. תוכלו להקיש על האופציה העליונה Create Trimble ID ולעקוב אחר השלבים וליצור חשבון. במידה ותיבת המייל שלכם היא דרך Gmail, תוכלו להקיש על Sign In with Google ולבחור את תיבת המייל איתה נרשמתם. ובחלון הבא תצטרכו להזין את הסיסמה. שימו לב כי הסיסמה היא לא הסיסמה לסקטשאפ, אלא הסיסמה של האימייל שלכם. באיזה דרך שבחרתם תוצג ההודעה You're signed in to all things SketchUp, ואז תוכלו לסגור את הדפדפן ולהתחיל להשתמש בתוכנה.